מדינת ישראל נמצאת כבר כמעט 9 חודשים בעיצומו של משבר חוקתי וחברתי חריף שמטלטל באופן מסוכן ביותר את החברה, הכלכלה ובמיוחד את הביטחון של מדינת ישראל. יממה אחרי המתקפה של בני גנץ על נתניהו והקואליציה, במה שנראה כמו גניזת הצעת הפשרה, הנשיא הרצוג לא מתכוון לשלוח את המאמץ שהשקיע בשבועות האחרונים לגריסה. אנחנו חייבים להבין שאם צד אחד ינצח וצד אחד יוכנע, כולנו נפסיד. הבוקר, בטקס ההזכרה לשמעון פרס, ניסה הרצוג ללכת בין הטיפות ולשגר מסרים גם לקואליציה וגם לאופוזיציה, בלי למכות אף עמדה נחרצת בנוגע לאשמים בכישלון המגעים. הפנייה האישית של נתניהו אל גנץ להיכנס מיד להידברות ישירה, נענתה מהצד השני במתקפה חזיתית של יו"ר המחנה הממלכתי. היום רוב העם מצפה מאיתנו שנעשה משהו למען מטרה משותפת. הוא רוצה שנגיע להסכמות. ולכן אני מזמין, מחר בבוקר, את הצוות שלכם, שישב עם הצוות שלנו, ונעשה את מה שרוב עם ישראל מצפה לו, נשב ונגיע להסכמות. לצערי הרב, חברים, וכפי שהערכנו, אומנם יש המון על מה לדבר, אבל המציאות הוכיחה שאין עם מי לדבר בשעה הזו. גם בתוך הממשלה עצמה לא שקט. השותפים מהקצה הימני בקואליציה דאגו להבהיר לנתניהו את עמדתם התקיפה נגד מתווה הפשרה. לא להצביע על פשרה זה לא אומר לפרק את הממשלה, אנחנו לא שם, אבל אנחנו כן במקום אחד מאוד מאוד ברור, חייבים רפורמה. אני יודע שאנחנו מחויבים לתיקון מערכת המשפט. אני יודע שזה מה שנכון לדמוקרטיה הישראלית, זה מה שנכון ליהדות של המדינה, זה מה שנכון לכלכלה. אני יודע שרוב העם נתן מנדט לממשלה גדולה, יציבה, שיש לה רוב של 64 מנדטים בכנסת, כדי להוביל את התיקונים האלה. אז הרצוג כמעט מתחנן לפשרה. נתניהו מעוניין להחזיר את השקט לרחובות ולהתפנות לדברים הגדולים. הסכם עם סעודיה ומניעת גרעין מאיראן. אבל נראה שגם הוא מתחיל להבין שאין לו ממש פרטנרים באופוזיציה שיהיו מוכנים לחתום על פשרה, כל פשרה שלא תהיה.